השעה 7 בבוקר, התאריך 4 באפריל 2016, וברוכים הבאים לתוכנית הבוקר של האוס שואו! האוס שואו! פודקאסט הרסטינג של ישראל, אני בית גיקסר COIL, אני עידן בן טובים. אני קובי מלמד. וזה, טייקר. התגעגענו, קובי. אתה התגעגעת אולי. למה, לטייקר? לא התגעגעת לשיר הזה? תכלס אולי קצת. מה, השיר הזה, מה העניינים? מה המצב? אז אנחנו כאן בדירה של קובי אחרי ש... דירת הרווק. דירת הרווק של קובי אחרי... לילה ארוך. וואו, ג'יזוס, כמה ארוך זה היה. וואו, כאילו... אוקיי. אני ממש מנסה להיזכר איך התחיל היום הזה, ואני... אתה זוכר שהייתי בטורניר רוקט ליג לפני שהאירוע התחיל? אתה יודע שהייתי היום. ובזמן הפרישו? קמתי היום בבוקר במושב רמות. סתם שאני אסביר לך, שאמרתי לך עם קולות של תרנגולים וג'מוסים. איך עשה הג'מוס? אז לא ישנתי הרבה, לא הלילה, לא הלילה שעבר אגב, והלילה... נטול שינה לחלוטין, ומכאן יש עוד יום שלם של עבודה, לימודים ודברים, איזה כיף. אבל מה לא עושים בשביל האירוע הזה של פעם בשנה? כן, תודה לאל שזה רק פעם בשנה. כן, אוקיי, אז בוא נעשה חישוב קל. השעה 7 בבוקר האירוע נגמר לפני בערך 10 דקות, התחיל בזמן. למרות שלא בטוח, זה לא היה כזה בטוח שהוא יתחיל בזמן. כן, אנחנו קיבלנו דיווחים בלייב מחברנו רב רוזנברג שנמצא באולם. אני מסתבר שמאוד מלא אנשים. כן, של... ידית, הכל. אם לא עקבתם במקרה, אנשים היו תקועים שעות בתור בחוץ, בשמש אגב, וסובלים מאוד לפי מה שנאמר. כן, טקסס. וצפו בפרישו ב-WWE Network במקום בלייב על בכרטיסים שהם שילמו. מביך, אגב, yeah. ברמות. אז בפעם הבאה שאומרים לכם שיש רקורד אטנדנס של 100,000 איש, אולי כדאי לוודא שלא נשארו אנשים. שאגב, זה לא היה 101,000 איש. כמה הערכות אומרות כרגע? תשמע, אלווריז ומלצר אומרים שזה באזור ה-85,000, אני מאמין שזה איפשהו באמצע, באזור ה-90. אז אתה אומר, זה לא זה, זה לא זה, זה לא, הם לא שברו סי כמו שהם רצו. אני חושב שהם כן שברו את הסי של דטרויט, אז, אבל, אבל הם לא הגיעו ל-100,000 או לסל אאוט שהם רצו. שזה רק מגיע להם על האירוע הזה שהם נתנו. כמה שזה מגיע, היה מגיע להם הרבה פחות מזה. פשוט תסכולים אחרי תסכולים. כן, כן, זה לא... אוקיי, מי שחושב שאיכשהו באנו ואנחנו שמחים נורא מהאירוע, האמת זה היה אירוע מתסכל. הרע. היה, אני לא יודע אם היה רע, היה רע. אבל היה אירוע מתסכל. היה אירוע רע. כן, מבחינתך זה היה אירוע רע? קרבות לא היו טובים. לא היה שום דבר בולט, והדבר אגב הכי בולט פה, וזאת בעיה אמיתית, אני חייב להודות, זה עד כמה האירוע הזה הוא אנטיתזה לטייק אובר דלאס. זה לא נורמלי, עד כמה שזה הפוך. זה לא אמור להיות ככה. טייק אובר דאלאס היה אחד מאירועי הרסלינג הכי טובים שראיתי בחיים שלי. כן, וואו, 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 שוטס פייר. שעתיים וחצי, 5 קרבות, כל הקרבות טובים, וכן, אני גם חושב שאריז נגד קורבין היה טוב, פשוט כל האחרים היו מצוינים. נכון, נכון, נכון. 4 קרבות מצוינים, ואריז נגד קורבין שהיה קרב סבבה לגמרי, פשוט לידם הוא היה נראה ממש רע. כן, זה, והאירוע הזה עכשיו, אז זאת אומרת שאם התחלנו ב-2 בלילה, 5 שעות כמעט של אירוע. לא כולל פרישו, אם לא ראית את הפרישו, אגב, לא הפסדתם כלום, לא. אבל... למה, הציגו את התואר של אנשים. נכון, התואר של אנשים, שיש לנו פה קצת דיספיוט עליו, אני מבין. אני חושב שזה תואר יפה. אני חושב שהוא נראה כמו סוכריה על מקל, אבל to each his own. זה, אבל אני בעד, 100% בעד השינוי הזה ל... דיוויזיית נשים ולא לדיוויזיית דיוות, זה דבר נפלא. לא שיש לי המון תקווה אחרי האירוע הגדול של השנה,
לא נשאר הרבה במה להאמין, אה? לא נשאר מביך. לזאת. טוב, בוא נראה את זה. אוקיי, אנחנו לא נדבר על הפרישו, כי הפרישו אפילו לא... אין מה לדבר, לא באמת. אני אפילו... בוא נדבר ככה. מה היה בפרישו? קליסטו ניצח את ריילק? קליסטו נגד ריילק. היה חביב. הקרב 5-5 של אנשים שהיה בסדר גמור, אבל כאילו... נכון, היה דווקא... אגב, סמרי הפתיע מאוד לטובה, לנה לא עשתה כמעט כלום, ונעמי כרגיל הייתה אחלה. מעבר לזה, לא היה שם כלום. זה היה מאוד מבאס. מה, שמה לא היה עוד כלום. מה היה? היה קורי גרייבס מדבר, שזה תמיד טוב. וקורי גרייבס כרגיל אומר שהדבר הכי טוב שקורה בערב הזה זה איבה מרי. שזה, אם כבר... שאט אפ, טום! אין, קורי גרייבס הוא מלך, באמת. אני מת על זה. הוא נפלא, הוא נפלא. פשוט הוא עושה כזאת עבודה טובה. אני תוהה מתי אותו יעלו ברמה. ולחשוב שראינו אותו ב... איך קראו לתוכנית הזאת? של ה... של ESPN? whatever, שהוא היה אמור להיות behind the curtain. כן, שהוא היה אמור להיות מפוטר בעצם, ובדקה ה-90 הציעו לו חוזה של, כלומר, שדרן, שזה... איזה החלטה נכונה? כן. כאילו, עוד פעם, זה, כשטריפל אייץ' אחראי, אז דברים עובדים נכון. אז בוא ננסה לדבר על, על, דברים טובים שהיו, ועל דברים רעים שהיו. מה היה לך, נגיד, מה היה הקרב הכי טוב מבחינתך במניה הזאת? מניה, לא כולל דלס, דלס לא נחשב. בוא נדבר על במניה. דלס תכף. לדעתי... מבחינתי לפחות זה הקרב דיבות. או נשים, נשים. אז זהו, זה גם מה שאני באתי להגיד. תכלס, קרב נשים היה קרב מצוין. הקרב סולם היה קרב סולם כיפי גנרי. מאוד. היה קרב כיפי. למרות, כאילו, מעבר לזה שהייתי ממש שמח שריידר ניצח. מאוד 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 שמח, ואני חושב שמאוד מגיע, לא? אני מאוד אוהב את זה שאתה היום היית פלוס מינוס מגדת עתידות באירוע הזה. כן, היו פה כל מיני דברים מוזרים שקרו היום. אנחנו נגיע אליהם. אנחנו נגיע אליהם, אנחנו נגיע. אבל כן, אני לגמרי חזיתי את ריידר לוקח. אני ממש לא... זה היה מאוד צפוי לדעתי. ממש לא ראיתי את זה בה. ושיין טייקר היה סבבה ביחס למה שהוא היה אמור. למה שיין טייקר היה אחלה? אתה יודע מה? שיין טייקר היה אחלה של דבר, בוא נגיד את זה ככה, כבר הרבה זמן לא הוציאו מאיתנו תגובה, כמו של שיין קופץ. של הספוטו, כן. בחיית רבק. מתי פעם אחרונה קפצת מהכיסא שלך ככה בהתלהבות? חוץ משנה שעברה עם אורטון ורולינס. כן, אבל זה לא אומר שהקרב הזה היה מדהים, זה אומר שיש לך ספוט שאתה תזכור, והקרב היה בנוי טוב, כאילו הדרמה הייתה טובה. כן, כן. אני חושב כקרב הטריפל סרט של האנשים. כן. לגמרי. הוא היה ממש טוב, וכולם שם עשו עבודה ממש טובה, זה היה נראה נורא טוב. אגב, זה רק אני חושב שסאשה הייתה נראית קצת out of it. היה גם דאדליז אוסוז בפרי, שאני יודע, מרגש. מדהים, כן. סאשה הייתה נראית קצת לא מפוקסת, נכון? היה שם משהו כזה, היא לא יודע, היא לא נראית הכי... אני לא חושב. משהו קצת היה לה בפנים, לא היה נראה, בוא נגיד... וכמובן שאני סאקר לכל דבר שקשור ל... לאדי, אז טוב, כל הרפרנסים כן, לאדי זה... גררו. לא יודע, היא הרגישה לי קצת, קצת, קצת קבויה כזאת, אבל יכול להיות שזה קצת אוברוולמינג בכל זאת, אתה יודע, רסלמניה וזה, בכל זאת 100,000 איש, אתה יודע, או 90, או 80, או מה שזה לא יהיה הערכות. אז הקרב נשים היה אחלה, אני מאוד מרוצה מזה ששרלוט ניצחה, אני חושב שזה היה הדבר הנכון, לכל מאוכזבי סאשה, תירגעו, זה יבוא. גם אתה תירגע. תירגע. Oh, זה טוב לבנות את שרלוט כבלתי מנוצחת, כי היא מגעילה בתור הילית. קובי מתמקם מחדש פה, זה, כן. מהפלוס מינוס המפסעה שלי הוא עובר, זה, הוא משפר עמדות. כן, אתם כבר ראיתם את התמונות האלה של איך קובי אוהב להקליט את התוכנית הזאת, הוא מרגיש הרבה יותר בנוח ככה. אני פשוט משתף איתו פעולה ואני אפילו לא יודע למה אני עושה את זה. שרלוט היא האלופת נשים הנכונה, בטח להתחיל את הדיוויזיה החדשה נקרא לה, או לפחות להצעיד אותה למקום חדש, זה אחלה של דבר. מתי ברי פורשת אגב? השמועות אומרת שהיום או מחר. וואלה, אז מחר יהיה לקרב אני משאר נגד לנה אחד על אחד? אני לא יודע. וואלה, אני הייתי בטוח שיש לה עוד כמה חודשים. לא, אוקיי, אז טוב, אם זה השבועות האחרונים, אם זה השבוע האחרון שלה, אז סובי איט. שמועות אומרות שהיא פורשת מוקדם יותר בגלל כל מה שהיה עם בריין. מה היה עם בריין? בוא תגיד לי מה העדכונים האחרונים מהזירה הזאת. ולסכם אותה, בוא נסכם גם את הסיפור שלו. כן, עכשיו... ממש בקצרה, זה די פשוט. אנחנו יודעים בדיוק מה היה עם בריין מבחינת הפציעות והכל, אבל בשבועות האחרונים הוא היה אמור להיות דניאל בריין אפרישיישן נייט,
במדיסן סקואר גארדן. האוס שואו? בהאוס שואו. האוס שואו. אבל יום לפני זה בערך הודיעו שהוא לא יופיע, והוא ביטל את כל ההופעות שלו בכל האירועים. אין איזו הודעה רשמית לגבי זה, אומרים שזה משהו, השמועות אומרות שזה משהו רפואי, יש שמועות אחרות שהוא רוצה לעזוב, אף אחד לא יודע בדיוק סופית, we'll see. אבל לא. עוד אחד שכנראה סוגר לא טוב איתם? לא, אני לא יודע אם זה אומר שהוא עוזב, יכול להיות שזה משהו רפואי. גם אני לא בטוח שהוא יכול לעזוב, אני חושב שאם הוא פרש אצלם אז הוא כזה סוג של חוזה, לא, לא, זה לא עובד ככה בימינו? זה מה שהם טוענים, אבל בתכלס אם אתה לוקח אותם לבית משפט זה לא נכון בגלל שהם עובדים כעצמאים בתכלס, כעצמאים, כשכירים עצמאים. תחשוב איזה מביך זה אם פתאום הוא מופיע בארגון אחר, כאילו, ומתאבק, נגיד אחרי הפרישה המאוד מרגשת הזאת שהייתה. זה קצת אבל יפגע בו האמת, כי הוא היה מאוד, הרגיש מאוד כן בנאום פרישה המאוד יפה שלו, אז אני לא חושב שזה רעיון טוב. אתה חושב שהוא עוד נראה אותו מתאבק מתישהו, או שזהו? לא. נכון שלא? אני מקווה מאוד שלא. מה, אתה רוצה להגיד לי שמתוך כל הדברים שהיו היום, לא אלהיב אותך אפילו קצת? כלום? זה לא עשה לך כלום? זה היה כיף. זה היה כיף, אבל נכון שזה היה טיפ-טיפ הזול? אני לא, זה היה כיף. אני אגיד לך מה הבעיה שלי בטוטל. כל... כאילו, חוץ מטריפל אייץ' ריינס כמובן, אבל כל הכוכבים, כל כוכבי העבר המבוגרים, הביסו את הצעירים. כאילו, כל הכוכבים החדשים שאתה מנסה לבנות, אתה לא מצליח לבנות אותם. הווייטס נראו כמו בדיחה מול רוק וסינה. אגב, זה כן, זה הקרב הכי קצר בהיסטוריה של רסלמניה, רוק כן, רשמי. כן, 6 שניות. מביך. לפני זה היה באמת צ'אבו וקיין, 11 שניות. מביך. וואו. אז באמת היה את הקטע של ה-New Day, לא, ה-New Day וה-League of Nations, שכולם נפלו באמת לאגדות האלה. ג'ריקו מנצח את AJ Styles, שהיה אחלה קרב והכל. כן, אגב, פחות טוב מהקרבות שלהם ברוב. כן. שזה הדבר המפתיע. הקרב הקודם שלהם ב... לא, מה זה היה? פסליין או באירו? איפה הם פעם אחרונה התאבקו אחד נגד השני? היה להם באירו, היה להם בס... לא זוכר כבר, מעבר לזה. לא יודע מה זה. הכוכב הצעיר היחיד שהם עשו איתו משהו, חוץ מכמובן רומן רייד, זה ברון קורבין. נכון, זאת נקודת אור קטנה, לא? כן, שניצח אפילו את שק. יו, בצורה ממש מפתיעה, כי אני הייתי בטוח ששק הולך לנצח דווקא. אני דווקא ממש השתכנעתי. כן, אתם תחשבו על זה. היו כל כך הרבה רגעים שגם אם הם כיפים, הם פשוט, כמו שאמרתי, פשוט זולים. לא השיגו כלום. הם שמה כאילו כדי להשיג את ההתלהבות הראשונית, אבל אין בהם תוכן. זה... בדיוק. אין מאחורי זה כלום. זה כמו שאמרנו על קיק-אוט מפינישרס. נכון. זה מגניב באותו רגע, אבל זה הורס אותך לטווח הארוך. למשל, אתה בונה את כל הסיפור הזה של שיין וטייקר. שיין נגד וינס. ועכשיו מה? זו שאלה טובה, מה עכשיו? עכשיו מה? תראה. אני חושב שהדרך היציאה היחידה שלהם שעדיין נותנת משהו מהסטורי ליין הזה, זה שווינס אומר, עשית יופי של עבודה וקרבת את עצמך, קח את סמקדאון. קח את סופרסטארס. לא, לא, אני באמת חושב שיש מצב שהוא לוקח את סמקדאון. כן? זה לא, אז כן, זה ירגיש כאילו זורק לו את השאריות. כן. אני יודע שסמקדאון היא השאריות, אבל כן, היא אמורה להיות אבל השאריות. כן, אבל שיבנה את זה. אוקיי, אנחנו נצטרך לחכות לראש של מחר כדי לגלות את זה, שבוא נקווה שפחות או יותר כרגיל, הוא יהיה יותר מעניין מאשר רסלמניה, נכון? זה בדרך כלל מה שקורה. כן. אנחנו עוד לא יודעים מה יקרה שם, כמובן, ואנחנו לא נדבר על דברים שהולכים לקרות אולי או כן או לא. בולט קלאב. אבל אנחנו לא יודעים, כמובן ששום דבר לא מאושר ושום דבר לא רשמי, אבל אנחנו רק יכולים לקוות שיגיע איזה רענון קליל וחביב בדמות הסטייבל. אני אוהב את זה שה-WWE אפ כותבים על קרב הנשים, שרלוט דפיטד סאשה בנקס ובקי לינץ' to become the first ever WWE Women's Champion. התואר הזה היה קיים לפני. אבל בטח לא קוראו לו WWE's, WWE Women's Champion. למה לא? הכל סמנטיקה. לא, אני לא... תבדוק, זה ה-WWF רוב הסיכויים. לא, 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 לא. גאד דמת, טריש הייתה באיזה, נכון? כן. גאד דמת.
תבדוק את זה, תבדוק את העובדות האלה. סטט גיא קובי. לך תבדוק. אז כמות הדברים פה שלא היו נחוצים היא משוגעת. אני פשוט נדהם ממנה. רוק לא נתן כלום. הוא סתם אלהיב כי זה רוק. וסינה הגיעה, וסינה לא תרם כלום, כי זה לא היה... הנה, סתם נכנסתי הקרייט, רסלמניה 23, מלינה מנצחת את אשלי מוסארו, לומברג'יל מאץ' פור דה WWE וומנס צ'מפיונשיפ. איך אהבתי את מלינה ואיך אהבתי את אשלי? אוי ואבוי. אהבתי את אשלי. אשלי הייתה נוראית. אבל אשלי הייתה בהישרדות, שזה מגניב. הייתה נוראית. אגב, יפה ראשונה אם אני לא טועה, שזה היה מביך. פשוט נוראית. אני אהבתי את אשלי בזמנו. היא זכתה בדיבה סרג', נכון? כן. ושמה זה נגמר. ועשתה גם המון דברים שהם לא אהבו שהיא עושה. מסתבר. מה היא עשתה? אתה לא יודע למה פיתרו אותה? היא הייתה בפלייבוי, לא? היא הייתה בפלייבוי במסגרת ה-WWE, אתה יודע למה פיתרו אותה? למה פיתרו אותה? כי היא הייתה נערת ליווי בזמן שהיא הייתה שם. נאו! כן. נאו! אני נשבע שאני שומע את זה פעם ראשונה בחיים שלי. אז כן. על אמת? כן. אומייגאד. כן. אז מה היה הטעם בכל הקטע של רוק והווייאט? אני אתן לי כמה דקות לחשוב על מה שאמרנו עכשיו. בבקשה. חבר'ה, באמת, מה היה הקטע עם רוק והווייאט? What is the deal with the rock? מה השגנו בזה? לא השגנו בזה כלום. הבן אדם יוצא עם פליים פרואר. וואו. שורף את האותיות בשם שלו. וכאילו... ויש לו את הפרומו הזה שהוא יורד עליהם, ואז הוא מנצח את אריק רוין בשש שניות, אוקיי, הרסנו את הווייאט עוד פעם, ואז סינה בא לעזור לו עוד פעם, וזהו. סופר סינה ווינס לו. מה יהיה עם הווייאט? לאן אתה הולך עכשיו עם הווייאט? אני, האמת שכבר הפסקתי את לב מהווייאט. הדרך ההגיונית היחידה אולי להציל אותם זה פייסטרן ולרוץ באמת חזקים. אולי, אבל אני לא רואה את זה קורה. לא יודע, לא יודע. בינתיים, סתם לדעת, יש מלחמה מחוץ לבית שלך? או משהו כזה? לא, השכנים ברגיל. מה הם עושים? אני לא רוצה לדעת. זה כאילו, אני רק רוצה להגיד לך, זה פשוט נשמע לי כמו רעשים מסדרות פה. כאילו, אני לא רוצה לדעת. יש לי איזה פוסט טראומה מסדרות. אלוהים אדירים, אז... אוי, סליחה, זה פשוט היה אירוע נורא בעייתי. מלא זמן היה אירוע כזה בעייתי. הרסם היא פשוט לא טובה. כן, כן. כאילו שוב, כל הקטעים שאתם תזכרו הם רוב הסיכויים קטעים שפשוט אין להם שום חשיבות בעצם, שבין אם זה סוף סוף סטון קולד מצליח לעשות, עושה בעצם משהו. סטון קולד, עושה משהו, לא קשור לכלום, לא ישפיע על העתיד. הדבר היחידי שאני אזכור לטובה זה את הכניסה של ניו דיי. כמון, זה היה, אתה חייב לפרגן. הכניסה של ניו דיי יותר מגניבה. הכניסה של ניו דיי. והכניסה של הליג אוף ניישנס אתה יותר מגניבה. כן, פשוט בעטו בצ'יריוז הענקים האלה. איזה גבר רוסף. אני גם אוהב שתוך כדי שהם הלכו ואמרו שזה קרב 3-3, אנחנו התחלנו כבר לנחש, מה זה לנחש? לשים את הכסף שלנו על זה ש... שברת בחוץ. כן, שברת לא הולך להתאבק היום. לא, אבל בעצם הם אמרו, הקומפני התברא, כן, אבל זה היה אחרי, כן. תמיד, נכון, אמרו את זה. אז זק ריידר, אלוף חדש. טוב. מה? וואו. הגיע הזמן. וואו. 5 שנים מאוחר מדי. לאן אנחנו הולכים אז מכאן עם אווינס ונגיד, מה אווינס נגד סמי זיין על מה? בלי כלום? לא צריך על כלום. על כבוד? כן. אני בעד. אוקיי, סמי זיין על כבוד נגד אווינס דווקא הולך לי. זה קריידר לאן? באמת לאן? מי אתה רוצה, מול מי אתה רוצה לראות אותו? מחר. מול כולם. מול מי אתה רוצה לראות אותו מחר? שמע, הוא יכול לעבוד עם סטארדאסט. אוקיי. לדוגמה, יכול לעבוד עם... זה צריך להיות הילים? טייטוס אוניל? באתי להגיד טיילר בריז, אבל כאילו, אובייסלי, לא ייתנו לו אפילו בצחוק קרב על איזשהו תואר. טייטוס אוניל? כן, בטח. דווקא אולי הוא היחיד... דווקא כשזק ריידר מקבל פוש, או! כי כאילו טייטוס... משך את וינס, אז הוא קיבל דחיפה. הבנתי. כן, אוקיי. אני נהניתי. תודה. אוקיי. כן, זה נחמד. תודה. אוקיי. ג'ריקו מנצח את סטיילס. לאן לוקחים את זה? אין לי מושג למה זה קיים. לא ברור לי. אני חושב שזה היה סתם לשים אצבע בכל אתה יודע, הסמרקים שאמרו, כאילו, מה זה הסמרקים? כל היקום אמר, אוקיי, אי-ג'יי מנצח ברסלמניה הראשונה שלו. כי אתה מקבל כוכב חדש, ואין לו עוד הרבה זמן. בכל זאת, הוא לא... בין 20. כן.
אז כאילו, נצל אותו כמה שאתה יכול. ושוב, ג'ריקו הוא פארט-טיימר, הוא כנראה נשאר עכשיו, אבל עוד חודשיים, שלושה, ארבעה, נעלם שוב. כאילו, זה לא משנה, אפילו אם זה שנה. כן, הוא נעלם שוב, יש לך את AJ סטיילס, זה אחד מהאנשים הכי גדולים שיכולת להביא. מביא אותו. קרב באמת גדול, ראשון שלו. מה? כן. מה עשית? פשוט החלטות בוקינג שאני לא... זה לא שהוא יצא חזק במיוחד מהקרב הזה, זה לא שסטיילס היה נראה בו, אתה יודע, סופר משוגע מדהים. הוא היה נראה בסדר גמור, אבל זה לא היה נגיד טוב כמו הקרב זוגות שלהם מול ניו דיי בזמנו. נכון. שהיה אגב, וואו. כן. וואו. איזה קרב. אהבתי נורא שבאפליקציה של ה-WWE הראית לי שבעצם אמברוז ביקום אחר ניצח את לסנר, כן, מסתבר? כן, לפי האפליקציה של ה-WWE אמברוז ניצח את ברוק לסנר. כן, תבינו עד כמה הם מקצועיים בערב הזה. כן, אבל אגב, הניצחון דווקא של לסנר היה הניצחון היותר הגיוני בכל הערב הזה. כן, זה היה הגיוני פשוט לגמרי. פשוט קרב הגיוני. אני ציפיתי לזה ואמרתי שזה אחלה. היה איזה אופנס כלשהו מבחינת, אתה יודע, מבחינת אמברוז אופנס רציני? כי אני לא חושב. זה לא עניין. המטרה הייתה לדעתי להראות שאמברוז קשוח. אבל עשינו את זה כבר חודש. ומחזיק מעמד. אבל חודש. הבעיה היא שהם לא עשו את זה נכון, כי הקרב היה קצר מדי בשביל להראות את זה. נכון. הוא היה צריך לחטוף יותר. הוא היה צריך לעשות מה שעשו לריינס שנה שעברה בעצם. הוא היה צריך לעשות מה ששיין עשה. אוקיי, הבנתי אותך. מה שהיה עם שיין, עם הסופר טאף גאיות שלו, שהוא חוטף מיליון מכות וממשיך לקום, זה מה שהיה צריך להיות עם אמברוז. כן, אני מסכים. זה באמת אחד יותר הגיוני. איי, תשמע. אבל, תקשיבו, אין הרבה רגעים אבל שגורמים לנו להחסיר פעימה באמת, כמו הקפיצה של שיין. החסרנו, נכון שהחסרנו? וואו. אני יכול להגיד לכם שהאפל וואץ' שלי חושב שעשיתי אימון קרדיו משוגע. באמת, אני כאילו מסתכל על הנתונים כאילו של כמה עוד אני צריך לעשות אימונים היום, אימון היום, ומופיע לי שעשיתי 3/4, השעה 7 בבוקר. זאת אומרת שהייתי מספיק בלחץ מהרגע הזה, שזה יחזיק גם לאורך זמן. זה היה מלחיץ. זה היה, וואי, תשמע, אתה רואה בן אדם עולה למעלה, ואתה אומר לעצמך, לאן זה עוד יכול ללכת? כאילו לאן הוא יכול להגיע? ווואו. וואו, זו הייתה התרסקות מפוארת אמיתית. מה אתה אומר, הוא בסדר? הוא בסדר גמור או שהוא נגיד קצת שמור? אני מניח שהוא בסדר ופשוט ממש כואב לו. אתה יודע מה מפריע לי עכשיו? אני בדיוק עולה על זה. מה? זה לא הפיצה שאכלנו, נכון? רק מוודא. לא, לא. אני כל שנייה מסתכל על הקארד כדי להיזכר מה היה. תשאל אותי עכשיו מה היה הקארד של טייק אובר. נכון, זה חצי מהמספר הקרבות, אבל עדיין, אני ככה נותן לך בדיוק את כל הקרבות שהיו, כולל הקרב חושך שהיה שבסוף לא היה בטייק אובר. היי, מה היה הקרב חושך? היה סמסון נגד קרוז. בסוף זה לא היה. הקליטו גם תוכנית NXT אגב? אני לא יודע, אני יודע שזה היה קרב חושך. אני משער שהקליטו לא, לפי מה שהבנתי הם הקליטו יום אחרי. מה? ביום של ההולופים? כן, בצהריים, כאילו באקסס הם עשו דברים. השאלה אם זה יהיה פרק, כלומר, או שמתי הם חוזרים לפול סייל? זה מה שמעניין. לא יודע. כי יש השלכות חמורות, אנחנו עוד ממש נהיה אחת, אנחנו מגיעים לשם. אבל כאילו, אתה מבין, אני זוכר בעל פה, בום, את הקרבות לפי הסדר שהם היו. הבנתי אותך. כן, זה הגיוני מאוד. זה מראה על חוזק של קארד, כן? וגם הקארד שגם נבנה, אגב, נבנה נכון. כן. ולא קארד שנבנה בדקה ה-90, כל מיני דברים כמו New Day ו-League of Nations, שהיה סתם מצוץ. רוק נגד אריק רול. עזוב, זה כבר אין מה לדבר, זה סתם. על זה אין אפילו מה להתלונן מרוב. זה אחד מהדברים הכי מיותרים שראיתי ברסלינג. עזוב, אבל היה לנו... בחיים. היה לנו את הקרב שכולנו ציפינו לו, האנדרי דה ג'יינט ממוריאל סמטינג. הגיע DDP, שזה ענק. יס, זה היה מעולה. שענק. הגיע הסופרסטאר הישראלי, טטנקה. כוכב קאנטרי אליצור. כן. הטלנט של קאנטרי אליצור, סליחה. וכמובן, שקיל אוניל כי ככה. כי הוא גבר על. וכי זה יגרום לאנשים למחוא כפיים באירוע קצת משעמם. אז כן, אתה יודע. סבבה. אין לי שום בעיה. וקורבין. עכשיו, כן. מה קורבין עושה פה? עכשיו נשאלת השאלה, האם קורבין סיים ב-NXT? מה אתה אומר? אני מניח שכן. אני גם מניח שכן. הבעיה היא, אתה יודע, שהוא אף פעם לא הגיע למשהו טוב ב-NXT, שזה מטריף אותי. אני חושב שהוא מאוד מאוד השתפר בחודשים האחרונים. הוא לא יהיה זה שייתן לך קרבות 5 כוכבים, אבל הוא היל,
בתקופה שקשה להשיג הילים אמיתיים. קשה להשיג הרגע מתאבקים נקודה. קשה שיהיה היל אמיתי שכולם שונאים. וכולם שונאים את קורבין. אבל הם לא שונאים אותו כי הוא רשע מרושע. זה לא משנה. זה לא משנה. אני לא מסכים עם זה שזה עובד ככה. אני חושב... עובדה שזה עובד. אני חושב... והוא כן השתפר, והפרומו שלו על אוסטין אריז היה אחלה פרומו. פרומו של דקה וחצי, מצוין. באמת. אני לא אומר שהוא לא משתפר, כי הוא השתפר כבר מאז סאמרסלאם. לא סאמרסלאם, טייק אובר ברוקלין. כבר שם הוא הראה, אתה יודע, באמת יכולת הרבה יותר גבוהה, אבל הוא עדיין חסר אישיות. יש שם איזה משהו כמו שהוא... כולם ברוסטר הראשי. אתה רואה? זה מתאים. יופי. שים אותו... תכלס, תגיד לי שאני טועה. יש בזה משהו. בבקשה. יש בזה משהו. אוי, אלוהים אדירים. אבל... וזאת מה? הסיבה, חברים, שאני לא רואה רו. כבר כמה? 3 חודשים? ואיך אתה מרגיש עם זה? מעולה. אתה מרגיש מאושר? מעולה. אתם לא יודעים, אגב, עד כל כמה... כל כך הרבה זמן פנוי לאקטיביטיז. אתם לא מבינים גם כמה קובי רודה בי על... אנחנו לא נדבר על זה אפילו דקה. על לוצ'ה? על לוצ'ה אנדרגאונד, שאני השלמתי... אני יוצר את עצמי מלתת לכם ספוילרים על השבועות האחרונים. 3/4 ראשונה ראיתי, אני חייב להודות. אני אגיד את זה מנקודת מבט של מישהו שלא ראה ולא... אתם יודעים טוב מאוד שאני לא הכי מעורה בסצנת האינדיז וכל כאלה. זו תוכנית מדהימה. מי שלא רואה לוצ'ה אנדרגאונד פשוט מפסיד. תוכנית טלוויזיה, אני אפילו לא אומר רסלינג, תוכנית נכון? טלוויזיה נכון. טובה נכון. מאוד. ומה שהם עשו בשלושת הפרקים האחרונים, כל פרק אני תופס את הראש ואומר וואו, כי הם כך? עשו דברים מדהימים. אתה אני עוצר את עצמי, לא, אני עוצר את עצמי מלהגיד על מה ספוילרים, קרה. אבל אני רוצה רק להגיד, זה כלומר ברמת מי הגיע או ברמת הקרבות? זה מה שאני, רק אתה יודע, לא באמת, אל תגיד מי הגיע. גם וגם? וגם. מעולה. בסדר. אז אני רק אגיד, המלצה שלי, תראו את לוצ'ה אנדרגאונד, העונה הראשונה, מדהימה. גם אם אתם לא רוצים עכשיו להשלים עונה וחצי, תתחילו מהעונה השנייה, היו בדיוק 10 פרקים. מה זאת אומרת? אפשר להתחיל מה זאת אומרת, היו 10 פרקים? היו 10 פרקים ששודרו. אוקיי, בסדר. הבנתי אותך. אגב, הם עכשיו באמצע הצילומים של העונה השלישית. הם סיימו ועצמת העונה השנייה? כן. דאם! אמרת אז שיגמר להם התקציב לעונה השלישית, שלא להם תקציב לטלנטים. שפשוט לא בטוח מה יהיה התקציב שלהם, אבל הם השיגו איזשהו ספונסר חדש כזה. הבנתי אותך. טוב, אז אני מן הסתם אמשיך לראות ברגע שאני התפנה לי קצת זמן, אני מבטיח להשלים הכל, תאמין לי, כי אני מאוד, באמת, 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 אני נורא, נורא, נורא נהנה מהתוכנית הזאת, על אמת. והיא האמת הורסת לי את שער הרסלינג, כי פתאום הכל נראה איתי, הכל נראה בהילוך איתי כזה. אתה רואה פתאום NXT, ואתה אומר לך, למה הם לא זזים? למה לא קוראים פה יותר דברים? כי זה, דמיינו לעצמכם את הקרבות 5 כוכבים שאתם נורא נהנים, אני לא יודע מה, אם... אני אגיד קליסטו, אבל היה לו בדיוק 2 קרבות 5 כוכבים, אבל אתה יודע... לא, היה לו קרבות 5 כוכבים, אבל בסדר. נו, אתה יודע, רגעים כאלה שאתם... קרבות גדולים. יאללה, קרבות גדולים. אבל קרבות שאתם כאילו, שאתם עפים, ואתם כאילו צועקים מכל מהלך אפשרי, ואתם נורא נהנים, ואתם נסחפים אחרי זה בטירוף, אז זה קורה בכל קרב כמעט שמה. אין קרב שהוא פחות מאחלה, אחלה ממש, נכון? יש קרבות פחות מאחלה ממש? נדיר מאוד. אני עד עכשיו נהנה, ואפילו ביגמנים מעניינים. כן. כאילו קייג' וכאלה, אחלה, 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 אני נורא נהנה. הם ממשי. הדבר הכי שמעצבן, הם לא יכולים להגיד כל הזמן, אתה יודע, ב-In the Ring, סתם אני אומר, דרגו, קינג קוורנו, and they call him קייג'. אז עוד לך שהיא נשמעת כמו... זה כמו... זה כמו... זה כמו The New Sensation. גם. אבל זה גם כמו... The winners of this tag team match. Carmella and it's Bailey. זה בדיוק בטוח. את זה? תמיד. די. תמיד. גדול. אוקיי, אבל אז רוקי, מגיע עם פלמטרואר, בלי שום קשר לעולם, בהומאז' שבו לא ברור מי יותר מוזר, הוא או פין בלור, בקטגוריית הפרופ הלא נחוץ של הכניסה. אבל אז הוא מגיע, אמרנו כבר את מה שאנו על הוואי. מה? בלור עם המסור החשמלי. לא, בלור והמסור החשמלי המוזר שלו. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, לאן זה עוד ילך כששלושת הווייט פמילי נגיד, כי מי פצוע? לוקר פצוע לכמה חודשים. ולאריק רואן יש... יש יקב. יש יקב. זה המסקנות שאני למדתי. יש דברים, כל אחד לומד משהו היום. כן, כן. אני למדתי של... לא, למי שלא יודע, לאריק רואן יש יקב, ו-IQ מאוד גבוה. אמיתי, אמיתי, אמיתי. אבל הם כבר עשו על זה את הקטע. נו, שהוא פתר את הקובייה ההונגרית וכל אחר הזה. אה, כן. הם עשו את זה, הם עשו את זה. ואז אנחנו אומרים לעצמנו, לאן זה ילך?
קובי מתחיל לזמזם את השיר של סינה, ובעודה מאית שנייה מתנגנת המוזיקה של סינה. אוי, זה נפלא. אני הייתי בשוק. זה היה מהפעמים הנדירות האלה שאתה באמת חושב שיש איזה סיכוי, שיש איזה משהו, סוג של מיסטי ברקע. כאילו, שלא הגיוני. התחושה הייתה שקובי זימן את סינה. שקובי כאילו ממש קרא לו לבוא. זה קולות החיזור של סינה. לא, אתה עושה לו ואז הוא עונה לך אגבו ובבריצה. איזה חרטה, איזה חרטה. אוי, אלוהים אדירים. כן, אבל אז כשחצינו את קו שבע שעות, שמונה שעות, תשע שעות, כמה זמן אנחנו רואים את זה כבר, מגיע המופע של סטף שעושה על הפסטיגל ועושה הפעלה לתינוקות. ברוכים הבאים, גבירותיי ורבותיי, לקרא. ילדים וילדות, הורים והורות, אתם הטיפשים, אני החכמה, אבל מה, אתם הכוכבים ואני השמש. יופי, אבל מה, היא נראית פצצה. היא פשוט נראית פצצה. קיצר, כמה גרוע היה. לא, אבל רגע, רגע, בוא נדבר על דברים מגניבים. כניסה של הנטר. דם, כל פעם הם יודעים לעשות את זה סטיילד ברמה. כן, זה אחלה. איך אני אוהב את הכניסות של אנטר? כאילו הם נהיו הכניסות המעניינות. אפילו לסינה לא הייתה כניסה מיוחדת. לא היו כניסות מיוחדות השנה בכלל. איפה רוסב על תותח? מה? רוסב על טנק. נו, רוסב בועט בצ'יריוז. אבל בסדר, היה לך בודיוז, חוץ מזה לא היה כלום. צ'יריוז. היה בודיוז, היה אותם בועטים בבודיוז, זה לא נחשב. יו, אבל איזה יפה את ללבוש את דרנקון בולזי. יו. זה נפלא. אני גם לא מבין, אבל את הצורך, נגיד, להסביר את הבדיחה של השדרנים, כאילו. שלא להגיד שהוא יתחפש לבג'יטה. למה? כי יש אנשים מבוגרים שלא יודעים מה זה דרגון. זה לא יעזור להם. אתה מבין למה אתה כוון? זה לא עוזר. אתה תגיד להם דרגון בולזי. אוקיי, מה זה דרגון בולזי? זה לא משנה. זה לא מצחיק. אז כאילו, תנו להם לעשות השטויות שלהם. הם היו נראים מצחיקים. מי שהבין, התפוצץ מצחוק כמונו, ומי שלא, נהנה מזה כי הם שטותיים ומצחיקים. איזה קרב, אבל ממש משעמם. באתי להגיד משעשע, כי אני כל כך לא מרוכז, כאילו, סתם שאתה, באמת, זה כבר, אני חציתי את קו ה-24 שעות בלי שינה, וזה מכביד, זה מכביד. ואם זה לראות הקרב הארוך הזה של הנטר מול ריינז, איך התפל... היה קרב ארוך באמת. אני חושב שהוא היה ארוך, כמה זמן? תבדוק לי זמנים, בזמן שאנחנו זה. אני כן אגיד שבהתחלה, למה? יש תמיד טבלת זמנים איפשהו. תמיד בפורום תפוס, כזה פורום תפוס, תמיד הם מדברים על הזמנים. העניין הוא שקובי הציע משהו מעניין בהתחלה של הקרב, זה שבשביל לעצבן את הקהל, ריינז יעשה ספיר ויגמור את הקרב כאילו ברגע. יו, רק בשביל לראות את התגובות. עכשיו, הגענו פה לנקודת רתיחה, שבה הקהל לא... הארגון יוצא נגד האוהדים שלו. האוהדים אומרים X, הארגון עושה Y. עכשיו, אני לא אומר שהארגון צריך לעשות X כל הזמן, אבל ארגון ש... כל הזמן יש לו קשר מתמיד עם הקהל, ששם דגש על סושיאל נטוורקינג, שעשה סקר על איך היה פסטליין, וקיבל, מה הם קיבלו? איזה 90% bad, נכון? Thumbs down על פסטליין? הם יודעים כבר, זה לא נגיד שזה בחודש האחרון קורה, שיש הידרדרות במערכת יחסים של הצופים ושל... של ה-WWE, ואז אתה אומר לך, אוקיי, מאוחר מדי לתקן, יש תוכניות וכל הדברים כאלה. זה משהו שרץ כבר למעלה משנה. אני מזכיר לכם שזה היה עוד מהרויאל רמבל של שנה שעברה, שאנשים לפני הרויאל רמבל לא רצו שרומן ריינז ינצח, כי כולם ידעו שהוא הולך לנצח. אז בעצם אנחנו כבר שנה וחצי תקועים בלופ, נכון? משהו כזה. בלופ שבו אנחנו מתחננים, תהפכו את ריינז להיל, ואנחנו נהיה סבבה איתו, כי הבוזים יעבדו. או שפשוט... אתה יודע, הם היו יכולים גם לנסות פשוט לא לבנות אותו כאילו סופרמן ואנדרדוג באותו זמן. שנה וחצי הוא עושה את אותו דבר. שנה וחצי. זה היה המיין איבנט של מניה הכי גרוע שאני זוכר מאז... מאז H נגד אורטון שנגמר בחמש שניות. או H נגד אורטון, מה זה היה רסלמן 25? מה שזה לא היה שהוא הפיל אותו החוצה ושמר. למרות שגם מיז נגד סינה, אני יודע שאתה תיחס שאני... מה יש לך? זה היה נחמד, זה היה כיפי. סתם קטע מעריץ של מיז. אבל אולי מיז נגד סינה היה פחות טוב. אבל בערך לא טוב. מיז מיין איבנטד רסלמניה וניצח. כן. בתקופה... בוא נה, אלכס ריילי? אני לא יכול עם כמה שהבן אדם הזה נראה פיצוץ מאז שהוא עבר ל-NXT. הבן אדם הזה נראה רוצח. רוצח המונים, באמת. הוא נראה אחד הקשוחים.
והם לא, הם לא עושים איתו את מה שהם צריכים לעשות. הם התחילו איתו אז בזמנו עם אוונס, זה היה ממש מוצלח. ואז הוא נפצע. נכון, אבל עכשיו שהם החזירו אותו, כבר לעשות ג'וב למי זה היה? מי עושה ג'וב לפני שבוע? מה זה היה? למי עושה? לקרוז, לא? לקרוז זה היה? אני לא זוכר. בכל מקרה, עשה ג'וב, וזה מאוד מבאס כי הוא בנוי טוב, והוא נראה רציני, והוא אוהב את הביזנס. יואו, כמה שהוא אוהב את הביזנס. תן לו, תן לו משהו, תפרגן לו. אז תשמעו, מניה לא טובה, ממשיכה את המגמה. קושל בן קושל. הוא לא קושל. קושל בן קושל. מיקי, הנה, מי זה? גילי מוסינזון. גילי מוסינזון, מיקי מוסינזון, כן. מיקי מוסינזון. זה ממשיך את המגמה הלא טובה, שנחזיק אצבעות למחר? כן, בולט קלאב. מחר, היום, מתי שאתם מאזינים לזה אתמול. בולט קלאב. אמן? מה אתה אומר, בלור, כאילו, למה בלור אז לא הפסיד בלור, את התואר? אגב, אני מאוד, אני הייתי בטוח שיש סיכוי שכמו ש... היית בטוח שיש סיכוי? הייתי בטוח שיש סיכוי כן. שכמו שסמי הפסיד בטייק אובר ועבר בעצם סופית לרו, וכמו שקורבין הפסיד בטייק אובר עבר לכנראה לרו, אני משאר שיותר סמקדאון, אתה יודע? אבל נראה. וששמו ג'ו הפסיד, הייתי בטוח ששמו ג'ו... יש מצב שהוא יגיע ברו. יפתיע. יש מצב שהוא יגיע ברו. אני חושב שהוא הבא בתור, אני חושב שזה חבל. טוב, אולי הם שמרו את זה פשוט לרו כדי שיהיה עוד קצת פופים נחמדים. יש מצב שהוא יגיע ברו. כן. מה היה לנו שנה שעברה ברו? מה היה? אני לא זוכר. אתה יודע? וואו, אני לא זוכר מה היה ברו. אז כנראה זה לא היה כזה מיוחד. נכון שכל הזמן שאתה מנסה לזכר מה היה ברו, אתה זוכר את זיגלר? זיגלר זוכה באליפות? איזה רגע? לא, הייתה תקופה שכל שנה בראש אחרי רסלמניה מישהו היה מגיע לדייביו. או מישהי. לדייביו. מה היה השנה שעברה? מי? נביל. נכון, נכון. נכון, נביל הגיע. יפה. הסנסציה החדשה, שעכשיו היא הסנסציה הפצועה נורא. מסכן. בסה. בוא נעבור לדבר הכיפי של השבוע. בוא, דברים כיפים. טייק אובר דאלאס, סכן לי את התחושות שלך מהאירוע הזה. וואו. צפית בלייב? ברור. ברור, אתה יודע, לא כולם יכולים לעשות את זה. 4:30 בבוקר עד 7:00, מה הבעיה? יש לך אורח חיים מעניין, תאמין לי, איך אתה מצליח לעשות את זה? האמת שלא, האירוע עצמו התחיל ב-5, וזה לא היה עד 7, זה היה עד 7:15 בערך. אני הייתי בדרך הביתה מהעבודה, ואת הפרי-שואו ראיתי, כאילו, לא ראיתי, שמתי באייפון בזמן שנהגתי חזרה הביתה מהעבודה. אבל כמובן, בלי להסתכל. כן, לא הסתכלתי. ברור. רק האזנתי. רק האזין. זה לא צריך להסתכל על כלום, זה פרי-שואו, מה קורה שם? לא היה קרבות, נכון? לא היה שם איזה קרב חושך או משהו. כאילו, היו קרבות קרב של חושך, לא היה. קרב של חושך גם כן. לא היה קרב של חושך, אבל אוקיי. יאללה, בוא נפרק את זה. אמריקן אלפא נגד דה ריווייבל. משוגע. אמריקן אלפא זה ג'ורדן וגייבל שאנחנו מדברים עליהם כבר מלא זמן. ריווייבל זה דש ודוסון שאנחנו מדברים עליהם כבר מלא זמן. קרב זוגות מצוין. לפי הנוסחה, לא שברו את הנוסחה, אבל פשוט עשו את הדברים. חלק ומוצלח. היה חבל הזמן. זה רק אני חושב שזה היה קרב מאוד אינדי סטייל של כל מיני ספוטים לא הגיוניים אבל מגניבים, שכאילו מגניבים את הקהל, כל הדאבל סופלקס, סופלקס שהוא מציל אותו, זה דברים שלא קורים אף פעם בשום דבר בדאבל, זה לא קורה. יכול להיות. נכון, זה היה כזה קצת... יכול להבין. אינדיש. אבל יופי של קרב. מצוין, הבוט שם היה מצחיק. כן. היה מצחיק. למרות שהם יצאו חצילים שם. הם יצאו חצילים, הם לא הגיבו. סתם, הם הסתכלו על הקהל והיו פפואים. זה היה קצת מבאס שהם לא נגיד עשו להם, לא יודע מה. שעשו להם זין. הם צעקו עכשיו, אתה יודע, הם צעקו בוט שמיני. וצעקו you fucked up. שברתם כבר את הפיג'י. שבור, מה אכפת לך? שבור. אוסטין אריז נגד ברן קורבין. מה? הקרב סבבה. אוסטין אריז עוד יראה הרבה יותר מזה. אז אני מבטיח לך. אני מבין שהם נורא מוגבלים כשהם מגיעים ל-WWE. שהם חצי מהדברים שהם היו עושים באינדיז ובכל מקום, הם לא יכולים לעשות. לא ב-NXT. למה? נביל היה עושה בדיוק את הדברים שהוא היה עושה? לא צריך לעשות 100% מהדברים שאתה עושה באינדיז. ואוסטין אריז הוא לא בן אדם שיעשה לך טריפל פליפס. הוא פשוט מתאבק. מצוין. וחלק. כל כך חלק. כאילו, אתה מתכוון... לתנועה שלו. סמי זיין גידל מחדש את השערות חזה שלו. כן. אז אני לא מודאג, אוסטין אריז יהיה מדהים. ואז... ואז?
מי מהם? היה כל כך הרבה ואזים, כאילו, אתה לא יכול להגיד ואז. לא, הקרב שבאחרי זה. מה הקרב ש... לא, האמת ש... נקמור נגד סמי זיין. אני לא בטוח שזה היה הסדר של האירועים, אבל אני זוכר לך. כן, זה היה הסדר? זה היה הסדר. נקמור נגד סמי זיין. זה מה שאני אומר, אני זוכר בדיוק את הסדר של הקרב. איפה... אני אעשה לך שאלה פסיכולוגית. איפה זה מצא אותך? הכניסה של נקמורה. אני רוצה לדעת ממך, כי כאילו, אתה יודע בדיוק מה אני חושב על זה. אני חושב שהכניסה הזאת הייתה... הולי שזה היה מגניב פיצוצים. תראה, קודם כל, הם צריכים לעשות מחקר על כמה אנשים מתו, חולי אפילפסיה מתו מהכניסה שלו, בחיית רבק. אני כמעט נכנסתי לאיזה, אתה יודע, איזה סוג של תקף אפילפטיקל. זה היה, תשמע, התגובות של הקהל היו משוגעות. הקהל, כמה אמרת אנשים היו שם? זה הרגיש נורא קטן. מאוד קטן. אני בודק. אנחנו כמובן לא מדברים על עשרות אלפים, נכון? אני בודק את זה. אין מצב שמדובר על עשרות אלפים. בכל מקרה, זה הרגיש אולם... אני לא יודע למה, הרגיש לי נורא פצפון, וזה היה עדיין יותר רועש ממניה בעצם. מניה לא הרגישה רועשת כמו, כמו טייק אובר דאלאס. ממש הרגיש שמה... זה היה מטורף. על כל דבר הקהל הגיב בצרחות, והקהל אהב אותם בטירוף. זה פשוט היה מגניב. ונקמורה, היו תגובות פשוט משוגעות. צ'נט של Fight Forever זה צ'נט שעושה לך צמרמורת. נכון? זה עושה צמרמורת איפשהו. ואתה יודע שגם הם שניהם לא, הם יכלו לצפות למשהו, אבל לא לזה. לא לכזאת תגובה. אף אחד לא מצפה לכזאת תגובה לדעתי. זה היה נפלא. זה באמת היה נורא טוב. וזה היה קרב טוב, זה היה קרב סטיף. אני לא יודע אם אני רואה את זה בתור קרב השנה, כמו שכולם מדברים. אני חושב שזה הקרב הכי טוב שראיתי. כמה זמן? כמה זמן אני לא ראית כזה קרב? שמע, נקמורה AJ Styles ברסל קינגדום. אבל אני חושב שזה היה יותר טוב מזה. שזה מצחיק, אתה מבין שזה בלי סיפור כמעט, אבל שניהם הביאו סיפור? לא צריך. לא, אבל אם שניהם הביאו סיפור, היה מטען פה, היה כזה סוג של סמי יפסיד, זה ממש לא טוב. נקמורה יפסיד, לא יכול להיות, אין מצב. אבל כאילו, אבל... אתה לא רצית שסמי זיין יפסיד, וכאילו לא היה בוז לאף אחד. ואתה מבין שזה עבד, כן? זה כאילו... זה וינס צריך לשבת עם פנקס ולרשום הערות. זה מה שהוא צריך לעשות באותו, כאילו בכזה קרב. פשוט לרשום הערות. זה היה קרב סטיף, זה היה קרב אלים, זה היה קרב טוב מאוד. שוב, אני לא נגיד, אתה יודע, מתעלף ממנו כמו שכולם התעלפו ממנו, אבל גם לא, אני שוב מזכיר, אני 24 שעות ורואה יותר מדי רסלינג ברצף, אז דברים כבר מתערבבים. וואו, אתה מבין שראיתי את זה היום ואני מרגיש שראיתי את זה שבוע שעבר? וואו, היום הזה ארוך, אימאלה. אבל... מאוד מחכה לראות מה יעשו עם נקמורה, אני לא יודע כמה יש. וואלה, 10,000 איש יש בעולם הזה. זה עדיין לא הרבה. זה עדיין לא כמות. זה הרגיש מאוד קטן. מאוד קטן. חשבתי שיש הרבה. אגב, זה 10,000 רועשים כמו, אני לא יודע מה. אני באמת חושב שזה... יש מצב גדול שהקרב הזה בסוף השנה יהיה קרב השנה. זה היה פשוט קרב מושלם. אני לא יודע, הם מתעלים על עצמם כל הזמן. למרות שלונדון נגיד היה אירוע יחסית יותר פושר, כשאתה משווה נגיד את לונדון לברוקלין ולדלאס, אז לונדון הכי פחות טוב. זה היה יותר טוב מברוקלין. לא נכון. בסדר, אתה קצת משוחד. סתם, לא נכון, זה היה יותר טוב מברוקלין. זה היה יותר טוב מברוקלין, אולי הרבולושן היה... לא יודע. אני חושב שאם היית מוריד את אוסטין אריס, זה היה הרבה יותר מהודק. בסדר, 5 קרבות בשעתיים וחצי, זה מלא זמן. אני מסכים, היה זמן לכולם. אף אחד נגיד לא הרגיש קצר מדי, יותר מדי, אבל אוסטין אריס היה פשוט לא משהו, בתור דיביו. אבל אנשים, כאילו, נקמורה, גם אם לא ראיתם אותו אף פעם, תראו את הקרב הזה. זהו, אנחנו חוזרים ואומרים, קובי הזהיר בדף הפייסבוק, לא צפיתם בטייק אובר דאלאס? תחבו עכשיו את התוכנית, תעברו הלאה. כן, זאת, אנחנו... אתם לא אוהבים כנראה רסלינג. זה היה נפלא. אם אתם לא רואים את הטייקאוברים, אתם לא אוהבים באמת את עולם הרסלינג. ואז משם המשכנו ישר לאסקה נגד ביילי. יו. ישר. זה, אגב, אחד מהקרבות היותר טובים. קרב נפלא. מדהים. נפלא. ותזכרו, כמעט ואין פה סיפור. כמעט ולא היה פה בנייה. איזה בנייה הייתה? שבוע? שבועיים? מה היה? גם לא. אבל אתה מבין, אתה יודע כל כך הרבה על הדמויות האלה. ואני מזכיר שאחת מהן לא מדברת. שאתה מבין את המשמעות של הכל. אלוהים אדירים. שהן לא צריכות סטורי ליין, כי אתה מבין את הדמות הזאת, ואתה מבין את הדמות הזאת. אז אתה לא צריך סיפור. אבל אסקה אפילו לא מדברת. זה העניין. יש לזה תקדימים לדברים כאלה? כן. זה משוגע. זה רמת סטורי טלינג כבדה מאוד של...
ואתם שמים לב, אף אחד, לא היו באמת בוזים שאפשר להבחין בהם, נגיד, לא באמת היה קהל שאוהב את אסקה או קהל שאוהב את ביילי, כולם אהבו את כולם. קצת בהתחלה היו יותר בעד ביילי, אבל זה התיישר. כי אסקה היא פשוט מטורפת. כן. זה מטורף. זה עניף. זה הקרב מדהים. אני לא האמנתי שביילי יכולה להתעלות על הקרב שלה עם סאשה בנקס בברוקלין. אבל אז פתאום עושה את כל הדרגון סקרוז. מדהים. זה היה נהדר. מדהים. ומשם, ג'ו נגד בלור. בקרב? שהיה מעולה. איזה קרב מוזר. הקהל כבר היה מותש, אבל היה מעולה. מה הקהל מותש? הקהל היה רועש כמו שלא שמעת אותו כל הערב כמעט. בהמשך, אבל בהתחלה הקהל היה מותש. תוך שתי שניות הם כבר עצרו את הקרב 4 פעמים. כן. אגב, הרעיון של עצירת קרב, מי שהתעצבן מזה, סתם נפלתם בפח. אני התעצבנתי מזה, אבל הבנתי למה הם עושים. אני מתערב איתך שחצי מזה, זה היה בכלל בשביל להרגיז. היה לזה, בוא נגיד, אם זה לא היה מכוון להרגיז, נגיד, הכמות פעמים, אז זה היה שתי ציפורים במכה אחת מתוכננות. כלומר, של להגיד, אוקיי, אנחנו גם נטפל בג'ו כדי שלא... כדי שלא ייכנס לו מלא דם לעין. כן, מי שלא יודע, אחד הדברים הכואבים יותר שיכולים להיות. תחום ההיאבקות, MMA זה בדרך כלל, כשמישהו מדמם בעין זה אומר שבקרב שלו הוא יפסיד ב-MMA, נכון? כן. כי אין מצב, הוא לא רואה כלום. אז גם על העצור הזה לטפל בו, וגם לשגע את הקהל, יו. ולהדליק את בלור וג'ו לתת את כל מה שיש להם ברגע שהם משוחררים, זה היה קרב של שתי חיות, באמת, שתי חיות. זה לא היה ההיאבקות, זה היה שתי חיות. זה מה שזה הרגיש. הם. שונאים אחד את השני, הם רוצים להרוג אחד את השני, וכל האמצעים קשרים כאילו. קרב מדהים, קרב מדהים. מה הלאה לפין בלור, אני שואל את עצמי? אני עדיין חוזר ואומר... שהוא יגיע ברוי עם הבולט קלאב. בום! אני חושב שהוא לא אלוף טוב, אני אומר את זה, הוא לא אלוף טוב, הוא לא מעניין. הוא אחת מהדמויות הכי פחות בנויות איכשהו ב-NXT. כי הוא לא עושה כלום, ואז אתם רואים את הקטעים שלו מאחורי הקלעים. שהוא עושה שטויות, שהוא מצחיק, כן. הוא עושה דברים איתם. כן. אז אני לא אומר לאמץ את זה, אבל לשלב את זה. משהו, תנו מהאישיות שלו, יש לו אישיות לתת. אני חושב שהוא בדרך להילטרן. אני מתפלל שהוא בדרך להילטרן, ברגע שהיה לו את המעיל, הוא היה בדרך להילטרן, אבל זה נעצר. עם הבולט קלאב. אגב, אם פותחים בית מלון רק של דמויות רעות, האם הוא נקרא הילטרן? כמו הילטון, הילטרן, הילטון. אוי, אוי, זה, וואו. בואו נקבל אותו, בואו נקדם אותו. לא, זה לא היה טוב. לא? זה לא היה טוב? לא היה טוב. אני אחשוב על אחד אחר עד סוף התוכנית. אוקיי. אני אמצא לך אחד אחר עד סוף התוכנית. אני אמצא לך. שאוט אאוט לדרור חכימי. כן. שהוא בערך היחיד שמבין על מה אנחנו מדברים. כן, וואו, כל האחרים יושבים ואומרים, חושבים שיש לי שבץ מוחי עכשיו. אז תיקו, אני כן נגיד על ה-Hall of Fame. בטח, אני לא ראיתי כלום מזה. הנאום של סטינג היה כיפי, הנאום של הפריברד היה ארוך מאוד, אבל כיפי גם. ראית בלייב? לא, אין מצב. לא, את זה לא ראיתי. יופי. אבל... תפסיק לראות בלייב. אבל סטינג היה גבר. אחי. סטינג. תן לי, בגלל שהוא הודיע על פרישה, ובעצם הוא לא יופיע יותר, אתה יכול לפחות לתת למאזינים מתנת פרידה אמיתית ממנו? רגע. אני אתרחק קצת מהמיקרופון. כן, תתרחק. קח כמה צעדים. אני... וואו, מזל שכבר... מה שעה? 7:45 בבוקר? לא, כי כשביקשתי... אז אפשר לעשות רעש. כשביקשתי ממך ב-4:30 בבוקר לעשות את זה, עשית גם. כן, אבל עכשיו... אבל הרגשת השם. אבל הנה זה בא. וואו, אתה עדיין תצטרך לטפל בזה בעריכה. הסתכלתי על המד, אתה תצטרך לטפל בזה בעריכה. אגב, יש מצב שתשמעו שקט כי הוא יחתוך את זה בסוף? זה יהיה אגב יותר מעניין. הנה זה בא. פשוט שקט. איי, מה הדבר? אני לא יודע לאן... הדבר המדהים הוא... מתי NXT מתחיל בטורניר? אוקיי. לא דיברת על האורחים בתוכנית, אז... נכון. ג'יזוס, לא דיברנו בכלל על האנשים שהיו בקהל. דבר. אוקיי. בוא אתה, דבר אתה. אז שני אנשים שהראו בקהל. קודם כל, הראו בקהל את קוטה איבושי, ש... לאנשים שעוקבים אחרי רסלינג יפני, זה אחד השמות הכי גדולים שיש. למי שלא עוקב, פשוט מתאבק מדהים. אבל בוא תסביר, פרי אייג'נט הוא תיאורטית יכול להיות מוכתם עכשיו ב-NXT. הוא לא חתום בניו ג'פן, הוא עזב את ניו ג'פן. הוא יכול להיות מוכתם מחר ב-NXT. השמועות מספרות שכנראה שהוא חתום על יותר מהטורניר.
אבל בוא נדבר על הטורניר, כי אני לא חושב שדיברנו עליו בזמנו. רגע, תכף נגיע לטורניר. אוקיי, יאללה. השם השני שמופיע בקהל, שעזב את TNA ממש לפני כמה שבועות, בובי רוד. בובי רוד. בובי רוד, או כמו שהקרוז תמיד קורא לו, בובי רוד. אז בובי רוד, שמתאים להם בול, והוא בדיוק מה שהם צריכים, והוא היל ענק. איפה אתה ממקם אותו? מול מי אתה עושה לו עכשיו פיוד? מול כולם כהיל. הבעיה היא לשים אותו כהיל ב-NXT. כי ב-NXT יהיה קשה להביא אותו כהיל, כי אנשים ממש רוצים לראות אותו. ברוסטר הראשי זה יותר קל, הוא היל מושלם. וג'יימס סטורם בטח כועס על עצמו, הוא רצח. שלמרות שמצד שני הוא קיבל יותר כסף ב-TNA, אבל הוא בטח כועס על עצמו רצח, כי הוא יכל להיות עם הפרטנר שלו ב-NXT עכשיו. איך אתה מתרגש מה... בובי רוד זה יהיה ענק. איך הגבת כשראית אותם בקהל? זה יהיה ענק. איך הגבת אבל כשראית אותם? זה היה כאילו בשבילך... קוטה איבושי זה היה מגניב, למרות שתיארתי לעצמי שהוא יהיה בטורניר. בובי רוד מופיע, זה היה וואו! זה היה גדול, והתגובה של הקהל לבובי רוד הייתה ענקית. כן, קיבלנו את התגובה של הקהל לפני שראינו על מה מדובר, שזה מגניב. זה מגניב ממש. מי יודע לאן זה הולך? אז בוא נדבר על זה. NXT מתחילים השבוע כבר? מתי זה מתחיל הטורניר? לא, זה לא בדיוק של NXT, זה בנפרד מ-NXT. ה-WWE הכריזו לא מזמן על טורניר שנקרא Global Cruiserweight Series. המטרה של זה טורניר של 32 איש עם מתאבקים מרחבי העולם. יש כמה ארגונים שכבר קיימו ויקיימו בהמשך קרבות ההפלה לטורניר, למשל Evolve, שיש להם יחסי עבודה עכשיו עם ה-WWE, מקיימים קרבות ההפלה לטורניר. בינתיים הכריזו על 8 שמות. עכשיו השם האחרון שהכריזו זה לינס דורדו. בינתיים הכריזו על ריץ' סואן שחתום ב-WWE. חתום? חתום. הייתי בטוח שהוא רק... ריץ' סואן חתום. איזה גבר הוא. דיברנו על זה בטורניר בחדשות. ג'וני גרגנו ותומאסו צ'אמפה, שחתומים אבל לא חתומים על חוזה רגיל ב-WWE, אלא גרגנו וצ'אמפה חתומים על מה שנקרא טורינג קונטרקט. ל-WWE יש סיי ראשון לגבי אם הם צריכים אותם, אבל הם יכולים להמשיך להופיע ב-PWG וב-Evolve, ובאינדיז לא מצולמים. כלומר, הם לא מתאמנים בפרפורמנס סנטר. אז ריץ' סואן, ג'וני גרגנו, תומאסו צ'אמפה, ולינס דורדו, עוד שמות, שהם זאק סייבר ג'וניור, לדעת הרבה מאוד אנשים, אחד המתאבקים הכי טובים בעולם, מתאבק בריטי, שם אחד שאני שומר לסוף, מתאבק הונג קונגי בשם הו הו לון. כן. פחות יודע עליו, מודה. אקירה טוזאווה, שמתאבק טוב מאוד, שהופיע גם ב-PWG ובצ'יקרה, והרבה בדרגון גייט. ושם שיכול להיות מאוד מעניין לקהל הישראלי, נועם דר. נועם דר? נועם דר. מתאבק ממוצא ישראלי, הוא לא ישראלי, אבל הוא ממוצא ישראלי. מה זה אומר, ההורים שלו ישראלים? ההורים שלו ישראלים, הוא בן 22. הוא בריטי, הוא הופיע בהמון ארגונים בריטים, הופיע גם בתוכנית הריאליטי של TNA, אבל לא עשה שם יותר מדי, ואף אחד לא ראה את זה. אבל הוא מתאבק טוב, נועם דר מתאבק טוב. אז טורניר קרוזר ווייטס. ורק התחלנו, כן? רק התחלנו עם השמות. רק התחלנו להכריז על שמות, ההקלטות יהיו, אם אני לא טועה, זה מתחיל ביולי. אז מה זה יהיה ספשייל ב-WWE נטוורק? הם מקליטים את זה למשך כמה שבועות, ואז הגמר... לא, הגמר ברור שהוא יהיה באיזה NXT. אני מניח שזה יהיה בטרקוב. אבל הקרבות יופיעו ב-WWE נטוורק? אני משער, נכון? כן, זה יהיה בנטוורק. וואו, זה הולך להיות משוגע, נכון? זה יהיה מגניב. זה יהיה מטורף לגמרי. אולי זה יהיה חלק מ-NXT, אני מאמין שחשוב זה יהיה חלק מ-NXT. וואו, יש כל כך הרבה דברים באופק שטובים ב-NXT, ושום דבר באופק ב-WWE. תשים לב. מה יש לך באופק ברו? את הבולט קלאב? אולי? ואתה חושב שהבולט קלאב זה נכון להביא אותם לרו ולא לזה? לא ל-NXT קודם? אני לא יודע. אני לא יודע.
זו שאלה טובה. זה הבעיה היחידה. אגב, טייק אובר טוקיו בקרוב. עוד פעם? חברות מה? לא ביסט אין דה איסט. NXT טייק אובר טוקיו. וואה. האם יהיה שם את ג'ריקו? אפשר לארגן שג'ריקו יהיה שם? השמועות מספרו... אני לא חושב שזה יהיה בטייק אובר. יהיה להם... יהיה קרב, לפי דייב מלצר, יהיה ג'ריקו נגד נקמורה ביפן. דייב מלצר. מתי זה יהיה? אמרו שזה יהיה ביולי מתישהו. אבל אז עוד פעם יש דברים מעניינים ב-NXT ואין בזה? ואין בדברים מעניינים באופק ברו? הנה, כן. ה-WWE כנראה חוזרים לטור ביפן ביולי. אז בקיצור, אנחנו הולכים אבל אולי לאכול את הכובע בעוד 24 שעות כשיהיה את רו. מה אתה, אתה מרגיש? לאכול את הכובע באיזה קטע? של יהיה רו משוגע ואנחנו פשוט נרצה בטירוף, בטירוף, בטירוף. אתה יודע, להמשיך לעקוב, לקרוא הכל. זה כאילו, יש מצב שאנחנו הולכים לאכול אותה מחר? יכול להיות. תשמע, אני... יש כאילו זה הרו שאחרי רסלמניה, אז אני מניח שאת הרו הזה אני דווקא כן אראה. אין סיבה שלא. זה בדרך כלל הוא יותר טוב ממני. בדרך כלל יותר מעניין. או יותר מפתיע. לא מסכים, אבל יהיו איזה 2-3 הפתעות, אני מניח. ושוב אני אומר, לדעתי, בולט קלאב. היו שמועות שהם מנסים לקנות את השם, נכון? כן, אבל כנראה שזה לא יקרה. כי באירוע האחרון של ניו ג'פן עדיין השתמשו בבולט קלאב. מעניין. אז השמועה כנראה, השמועה מדברת על זה שכנראה פשוט יקראו לזה בלור קלאב. טוב, כרגע כבר קוראים לזה בלור קלאב, וזה נראה כן, בדיוק אותו דבר. אבל בינתיים זה רק בלור. האם אבל, אז בעצם, אם סגרנו את ג'ריקו ואי-ג'יי, האם זה באמת, באמת נותן לו מקום לעבור לשם? ג'ריקו על נקמורה? לא, לאי-ג'יי, לבולט קלאב. אני לא יודע אם הוא יהיה חלק מזה, אתה יודע? אני חושב שכן, כי פנוי, הוא פנוי. כן, אבל הבולט קלאב המקורי לא היה עם אי-ג'יי. אי-ג'יי יחליף את פין בלור. נכון, אבל עכשיו אולי הוא יהיה... פיוד, פין בלור, אי-ג'יי סטיילס על של... מי שולט בבולט קלאב. נכון שאתה אוהב את זה? אני קראתי... הייתה הצעה מאוד מעניינת ברדיט. הצעה, חברים, לא ספוילר. לא הצעה... ספוילר, הצעה של מישהו ברדיט. מה אם? מה אם? מה אם באמת הבולט קלאב, בלור קלאב, מה שזה לא יהיה, מגיעים, עוזרים לרומן ריינס, ואז רומן ריינס יהיה חלק מזה, ואז כאילו היל לגיטימי, וזה נותן סיבה לאנשים גם לסנוע את שאר האנשים בבולט קלאב. כי הרי, אתה יודע, הבולט קלאב, סביר להניח שיואבו אותם בהתחלה. ומי יהיה המאסקוט שלהם? מי ילווה אותם לזירה כל שבוע? מי תלווה אותם כל שבוע? איבה מרי. איבה מרי. שמת את זה, פתחת. איבה מרי תחליף את אמבר אשתו של לוגיאלו. שמת את זה, פתרת את כל הבעיה של איך לגרום להם להיות צנועים. תצמיד להם את איבה מרי. תכלס. חבר'ה, יש לנו תוכנית הבראה. יש לנו דרך לפתור את זה, אנחנו יכולים לפתור את זה. איבה מרי יכולה להיות כמו בובי הינן. כל מתאבק שאנחנו רוצים שיסנאו אותו, פשוט נשים אותו עם איבה מרי. איזה מדהים היה הבוז שהיא קיבלה, כאילו בתור הפופ המפתיע שהיה אמור להיות, כמובן. שזה היה פופ מפתיע, אני בטוח לאנשים מאחורי הקלעים, אבל לא ברמה שהם ציפו לה. כן. וואו, איזה... היה נהדר. אוי, איבה מרי, איזה אסון, איזה אסון. כן, אז מה, יש עוד משהו שאתה רוצה לדבר עליו? מה עוד נשאר להגיד, נכון? זה כאילו ברמה הזאת, מה נשאר להגיד? שמע, אני באמת, מה זה מתלהב לראות מה הם יעשו עם אוסטין אריז ועם נקמורה? פאקינג נקמורה, אחי, הוא ב-NXT. איזה מגניב זה. אני נורא אוהב שצועקים את ההולי שיט לפני שבכלל משהו קרה. הוא אפילו... על הכניסה שלו. לא נגמר עדיין. אבל זה לא על הכניסה שלו שהכניסה שלו מגניבה. זה הולי שיט, אתה פה. כן. זה לא הולי שיט, הכניסה שלך מגניבה, זה הולי שיט, אני לא מאמין שאתה כאן. וגם הכניסה שלו מגניבה. אני לא חושב שזה זה. אני חושב שההולי שיט היה פה חד משמעית. אני לא מאמין שזה קורה. אבל גם הכניסה שלו מגניבה רצח. זה הרגע. זה באמת הרגע. זה הרגע ממש מגניב. הקטע שהוא עומד והכל אדום כזה מול הטקסט. כן, זה יפה. מאוד. עם העמידת מייקל ג'קסון. ג'יזוס. נהנית מזה? אבל אני חושב שאין דרך אבל
שאנחנו לא יכולים הרי לסיים בנימה לא כיפית. לא. ובשביל לא לתת עכשיו נימה טובה, כיפית, ומשהו לשלוח את האנשים עם חיוך על הפנים, אני חושב שיש לי בדיוק את הפתרון. אה. שיר סיום בלתי נשכח. אה, מגניב. קובי, יש לך רעיון לשיר סיום בלתי לא. נשכח להשבוע? לא, תודה. לילה טוב. בסדר, אז חברים, לילה טוב. קובי, מה אתה מציע לנו? טוב, בסדר. אז כמו בכל שבוע אנחנו בוחרים... כל שבוע חוץ מה... שבועות שלא היינו כאן, כי אלוהים אדירים, כמה דברים השתנו אגב מאז שזה... וואו. אני התחלתי עבודה. אתה יודע, חשבתי שנעשה זה, שנעשה כזה ריצה על כל החדשות מאז התוכנית האחרונה. אז קובי, מה היה? זה, מה שלומך? טוב, אז נביל פצוע, לוק הרפר פצוע. סינה פצוע? סינה פצוע. מי עוד? כן, הכולם פצועים. כן. אז קובי, אני חושב שאנחנו צריכים בכל זאת, אחרי מניה כזאת ואחרי... טוב, לא צריך אחרי דאלאס, אחרי טק אובר דאלאס, לא צריך לעשות כלום כדי לשלוח את האנשים עם חיוך על הפנים. בוא ניתן להם משהו שהם לא ישכחו כבר הרבה זמן. טוב, אז חשבתי על זה הרבה. ראינו המון דברים חדשים, מעניינים, מפתיעים. מוזרים, סוריאליסטים, במהלך סוף השבוע הזה, גם בטייק אובר, גם ברסלמניה. אבל תכלס, באמת, בשבילי, בן אדם אחד שעשה את קרב הבכורה שלו, הוכיח שאין עליו. אתה מדבר כמובן על נקאמורה. אני מדבר על שקיל אוניל. אני מבין. ואנחנו נשמע את ראפ הפרי סטייל שלו, שהוא עשה על קובי בריינט. ובבוי. שנקרא... Tell me how my ass tastes. זה PG? בטח. אתה רוצה שאני אקריא לך כמה שורות? בוא תקריא את זה, אבל בצורה של פרוזה. כי אתה יודע, ערבי פרוזה בזה, במועדונים כאלה חשוכים ואפלים. תן לי שתי שורות. אני אתן לך קצת מהבית ואת הפזמון. תן לי את זה. Check it out, you know how I be. Last week, Kobe couldn't do without me. I call myself big. But I'm not as good as Biggie. I call myself Big because I live next to Diddy. Wow. Excuse me, Diddy live next to me. So in the hood, dog, I feel B-I-G. אני רק רוצה להצהיר שאם יש פה מישהו שמקשיב לנו שעדיין לומד אנגלית, חבו את התוכנית עכשיו, זה הורס לכם את כל הלימודים. כן, או אם אתם לומדים עברית, אז תגידו, קבו. יופי, עידן. יופי. אני אתן לך את הפזמון רגע. תן לי את הפזמון. קובי, נגה. Tell me how my ass tastes. Okay, Kobe. Tell me how my ass tastes. Okay, everybody. Kobe. Tell me how my ass tastes. אתה מבין שהשם של הפרק עלול להיות Kobe. Tell me how my ass tastes, נכון? בעברית. פחות. אתה הרמת לזה. אז חברים, על הרקע של Tell me how my ass tastes של הראפר והמתאבק, מולטי טלנט, אגב, שקיל אוניל, אני הייתי עידן בן טובים. אני הייתי קובי מלאבי. תן לנו קריאת בוקר. המון זמן לא עשיתי את זה, שנייה, תן לי. כך אוויר, כך אוויר, כך אוויר. כמו שדידיפי לימד, כמו שדידיפי לימד, לסרפת, לסרפת, קח את זה. The biggest breath of the day. ממש רגע פתאום כל... לא יתקלקל לכם המכשיר, הוא עדיין זורם. יאללה ביי! Check it, you know how I be. Last week Kobe couldn't do without me. You know how I be. Last week Kobe couldn't do without me. I call myself big, but I'm not as good as Biggie. I call myself big cause I live next to Diddy. Excuse me, Diddy live next to me. So in the hood, dog, I feel like B.I.G. Cause if Biggie was still here, he would be right there. On Star Island in the mansion somewhere chilling. Sitting on about half a billion. Cause me and Guns combined shit, that's half a billion. For real, dog, now that's B.I.G. And ain't nobody in the world do it bigger than me. That's like a white boy trying to
gotta be more nigga than me. That's like a homeless cat having more figures than me. That's like Patrick Ewan having more rings than me. That's like rappers having car strip things than me. That's like you saying to yourself you're better than me. That's like Kareem saying to himself he better than me. Now stop. Think about that. It ain't about that. It's about B.I.G. a.k.a. Big Shaq. Now that's the difference between first and last place. Kobe, nigga, tell me how my ass tastes. Okay. Kobe, tell me how my ass tastes. Okay, everybody. Kobe, tell me how my ass tastes. I'm a horse. Kobe ratted me out. That's why I'm getting divorced. He said Shaq gave a bitch a meal. I don't do that, cause my name's Shaquille. I love him, but don't leave him. I got a vasectomy, now I can't breed him. Kobe, how my ass tastes. Everybody, Kobe, how my ass tastes. Yeah, you couldn't do without me. Kobe, you couldn't do without me. Kobe, you can't do without me. Everybody, Kobe, tell me how my ass tastes. Yeah, you can't do without me. Yeah, you can't do it without me. Yeah, you can't do it without me. Everybody, Kobe. Yeah. Thank you. Brick City in the building.